מעולה. טוב, אז יצאנו לדרך. שפת אמת, פרשת ראה, תף ריש מם בית. שימו לב שהשנים פה קצת מרובבות, עשיתי סדר טיפה של תוכן. הברכה, כתוב ראה, אנוכי נותן לפניכם היום, ברכה וקללה, את הברכה אשר תשמעו למצוות השם אלוקיכם, והקללה אם לא תשמעו לעשות וכו'. על פי מאמרם ז"ל, כי מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, לכן כשמוכנים לשמוע, אבל הברכה, כשמוכנים לשמוע הברכה חל, הוא מסייע לצאת מכוח אל הפועל, והקללה, רק כשעוברים במעשה חס וחלילה. כלומר, שם פה לב השפת אמת להבדל שיש בין מתי אנחנו מתברכים למתי אנחנו מתקללים חלילה. הברכה, אולי אני רגע אפתח פה את הפסוק במלואו כדי שאני יכול להקריא בצורה שלמה. רגע אחד. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום. כלומר, מה התנאי להתברך? תשמעו. לא יתנו איתנו לעשות, לקיים, שום דבר לא קורה בפועל. זה רק לשמוע. והקללה, אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, זה לא מספיק בשביל קללה. בשביל קללה צריך, וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. כלומר, אומר השפת אמת, שים לב, ברגע שיש נפתחת שמיעה, ברגע שיש שמיעה לדבר טוב, גם אם זה עוד לא נעשה, כיוון שזה מה שתמון בנו, זה מה שזרוע בתוכנו, זה אנחנו, כבר הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, כי כבר זה פשוט מבטא אותנו בצורה הכי טובה, אז שמעת, זה כבר מתעורר. זה כמו, אני מניח שהרבה אנשים מכירים את זה מהחיים שלהם, שלפעמים אתה שומע, אתה חושב על משהו טוב לעשות, לשנות בחיים שלך, להתחיל מעכשיו, עוד לא עשית כלום, אבל אתה בחוויה כאילו כבר אתה שם. אתה כבר רואה את עצמך שם, וביצעת את זה, ועשית את זה, אתה כולך במקום הזה. זה מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אבל הקללה, היא קורית, זה מתחיל בגלל שלא שמעת. אבל זה לא מספיק. צריך לסרטי מן הדרך, לעבוד אלוהים אחרים, זה צריך להגיע למשהו מאוד מעשי במקום אחר. למה זה קורה? זה אומר השפת אמת בתף ריש מם וב, לכן הרבבתי פה, שימו לב, בברכה כתיב אשר תשמעו, ולהפך כתוב, כן, אם לא תשמעו, לעשות וכו'. למה, מה ההבדל? כי הטוב בבני ישראל בעצם, והחטא במקרה. לכן בישראל מחשבה טובה מצרפים ולא לרעה. הביטוי עצם ומקרה, הוא מופיע הרבה במהר"ל, הוא מופיע במקומות אחרים. העצם, ממש כמו בגוף, העצמות, זה הדבר שמבחינת הגוף זה הכי אתה. לכן זה גם זה נשאר הרבה אחרי המוות, זה נשאר. כשרוצים לבטא משהו שהוא ממש אני, כשהאדם הראשון ראה את חווה בפעם הראשונה, הוא אמר זאת הפעם, עצם מעצמיים. זה אני, זה עצמי, זה הסיפור הכי אני שיש. אז תמיד אנחנו נצטרך להגדיר מהו עצמי, מה מקרי. למשל, האם אוזניים זה עצמי לאדם? תשובה, לא. עובדה שיש בני אדם בלי אוזניים. אוזניים אפשר להחליף. בסדר, האם חוט השדרה עצמי לאדם? כן, לגמרי. מה שנקרא דבר שהנשמה תלויה בו.
זה בגוף, אבל בואו נדבר על זה בחיים. אני רוצה להגיד מה הוא מפריך פה. יש אנשים שטועים לחשוב, טועים להבין לא נכון את הרבי מחבד, את האדמו"ר הזקן. כי האדמו"ר הזקן הרבה פעמים מדבר על זה שיש באדם נפש בהמית ונפש אלוקית. ויש מלחמה ביניהם. ואז אם אתה רוצה להגדיר, אז מה זה האדם? לא יודע מה זה האדם. מה שהאדם יבחר לעשות, זה מה שהאדם. אם הוא יבחר להיות נפש בהמית, אז זה האדם. אם הוא נבחר להיות נאמן לאלוקי, אז זה האדם. אי אפשר להגדיר, זה חופש. אבל זו כמובן טעות גדולה בהבנה שלו, ובאמת, בכל הספרים, כולל גם בספר התניא, מובא, זה נכון שיש שני עוצמות, שני כוחות שנאבקים, אבל עדיין יש מי אתה ומה המעטפת שלך. מי אני? אני טוב. מה המעטפת שלי? במעטפת יש יצר הרע. אבל זה לא אותו דבר. אני קודם כל נפש אלוקית, ויש לי מעטפת של גוף שהיא מאפשרת את הבהמית. לכן הוא אומר כך, כיוון שהדבר העצמי לנו, המגדיר אותנו, זה הטוב, אז הברכה, רק תשמע, זהו, זה כבר פגש אותך. אבל כיוון שהדבר החיצוני לנו זה רע, אז זה שלא שמעתי אל הטוב, ואולי גם שמעתי לכל מיני דברים רעים, זה עוד לא עושה שזה אני. אני צריך לגמרי לעזוב את עצמי וללכת אחרי אלוהים אחרים, רק אז זאת נקודת כללה. זה קשור, משפט אחרון בהיבט הזה, זה קשור למה שפעם פעם הסברנו על מה זה ברכה ומה זה כללה, ודיברנו על זה שברכה זה זיהוי נקודת הנביאה שלך, מה יש בך. ואז יש איחול שמה שיש בך הוא יופיע מסביב. אתם יודעים, אם אני כבר אומר את זה, יצא לי אתמול, כן, כמו להבריך, כמו שכותבת פה, עדינה עומי אימון, יצא לי אתמול לשמוע, הייתה לי שיחת טלפון עם הרב מישאל רובין, רם בשווה חברון, ודיברנו על כל מיני דברים. אז הוא אמר לי, שבברכת החודש, השבת אנחנו מברכים את החודש, נכון? אז כתוב, חיים של ברכה. הרב קוק אומר, מה זה חיים של ברכה? כתוב, מה זה הלא, רק זה לא, הלא בצ'אט מה אומר? ברכנו בשבוע שעבר, כן, סליחה. נכון. אז מה אמרנו שבוע שעבר? חיים של ברכה. אני מנסה להמשיך את בין הזמן עם עוד קצת, אז אני קצת מדמיין שעוד לא ראש חודש כזה, לא חשוב. אז חיים של ברכה, מה זה חיים של ברכה? הרב קוק אומר שנביא ברכה במעשינו לעולם. חיים של ברכה, שזה מעניין. הרב מישאל אמר לי, שים לב, קוראים פה שני דברים. א', אנחנו רגילים לחשוב מה זה ברכה. ברכה זה שאני פושט ידיים לשמיים ומבקש שהקדוש ברוך הוא ישפיע עליי שפע. אבל פה אנחנו מבקשים חיים של ברכה, הכוונה שאני אביא את הברכה. שאני אפעל. וגם בדרך כלל האדם מבקש ברכה לעצמו, אבל פה זה ברכה לעולם. חיים של ברכה זה חיים שאנחנו ניקח אחריות על הברכה ונביא אותה לעולם. איך אני יכול לעשות את הדבר הזה? כי הברכה כבר תמונה בי, כי כבר יש לי גרגירים, זרעונים, עכשיו צריך להופיע אותם. בהקשר הזה הוא אמר לי דבר ממש יפה, שבחינתי הוא מתנה, אז אני מעביר את זה הלאה. מעכשיו אני הולך להעביר את זה הלאה בהרבה מקומות. הוא אמר שהוא שמע פעם, הרב מרדכי אליהו אמר לו פעם, שהנכד שלו חזר מהגן. ואז הוא ראה שהנכד הזה ככה, מבסוט כזה, מרוצה, אז הוא שאל אותו, למה אתה מבסוט? אז הוא אמר שיש איזה ילד בגן שנאבדו לו הגולות, והוא, הנכד של הרב אליהו, היו לו הרבה גולות, אז הוא הביא לו גולות. אז הוא מבסוט שהוא הביא לו גולות. אז הרב מרדכי אליהו אמר לרב מישאל, הוא אמר לו, תראה, מה היה קורה אם אני הייתי פוגש ילד שאין לו גולות?
הייתי יכול מקסימום לברך אותו שיהיו לו גולות, אבל אין לי גולות להביא לו, אז אני לא הייתי יכול לשמח אותו באמת. אבל הנכד שלי, שהוא לא יודע לברך, והוא לא יודע להגיד דרשות, והוא לא הרב הראשי לי, זה לא הראשון לציון, הוא מביא לו גולות ומשמח אותו באמת. זאת אומרת, שלהביא ברכה לעולם, הרבה אנשים חושבים, איך אני אביא ברכה לעולם? כשאני אגיע למעמד כזה, לאיזה כוח כזה, שיהיה לי תואר כזה, אז אני אביא ברכה לעולם. לא, ילד בן 5 מביא ברכה לעולם, לפעמים יותר מהראשון לציון. כן, כלומר, ברכה לעולם זה, זה לפי המקום ולפי האחריות שלך על הברכה. אז זה מה שאומר פה השפת אמת. הטוב בבני ישראל בעצם, זה מגדיר אותך החטא במקרה, בישראל מחשבה טובה מצרפים ולא לרעה, כלומר, אנחנו מזהים את נקודת הברכה, משם זה פורץ. כן, בכבוד, סליחה, חפרתי הרבה ברצף. בכבוד, מי ממשיך לנו? אני רציתי לנסות להבין, הנקודה שהשפת אמת מתייחס אליה, זה המילים אשר ואם, כאילו שפשוט שנעשה ברכה וכללה זה אם תעשו? קודם כל מה שאת אומרת הוא יפה מצד עצמו והוא מעורר מחשבה ואולי את צודקת בלי קשר לשפת אמת. אני קניתי את זה בלי קשר לשפת אמת. שפת אמת הדגש שלו הוא כזה שבברכה, מה התנאי לקבל ברכה? אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם. לא כתוב תעשו, אתה רק נפתח לזה, אתה שומע. עוד מעט עוד נעמיק בזה, בתפרש נונבב, אבל כרגע, עצם השמיעה. למה, אומר השפת אמת, כי יש לך את זה, זאת הברכה שלך שאתה קשור לטוב, רק שמעת, זה כבר אתה. לעומת זאת, בכללה כתוב, אם לא תשמעו, עדיין אתה לא מקולל, אם לא תשמעו, וסרתם מן הדרך, ועבדתם אלוהים אחרים, כלומר, כדי להתקלל חלילה, אתה צריך לגמרי ברמה המעשית לאבד את כל הכיוון. רק אז. למה? כי אם שמעתי לדבר רע, זה עוד לא מפעיל אותי כי זה לא אני. זה לא מגדיר אותי. זה מקרה, זה חיצוני לי. זה לא אני. בסדר? הדברים מתקבלים על ידי. אבל שמיעה של דבר חיובי היא כן לגעת בנקודה של חיובי בפנים. בדיוק. בדיוק. מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. מחשבה רעה לא. למה? שמעתי מחשבה רעה, ומה זה בא לי? כי זה לא אתה. זה לא אתה, זה המעטפת החיצונית שלך. בסדר? טוב, אני מנחש... כן, תודה. אוקיי. אוקיי. טוב. תפרש נון וב, מי שרוצה להוסיף בכבוד כמובן. טוב, תפרש נון וב. אנחנו ממשיכים באותה נקודה לרגע, בסדר? ואז נראה דברים חדשים. את הברכה אשר תשמעו, השמיעה היא כלי מחזיק ברכה. דאיתה, חירושו נותן לו דמי כולו. אם כן, השמיעה היא שלמות האדם. והעניין כי עולם הזה אינו בשלמות, ואדם שהוא תכלית הבריאה הוא נברא רק לשמוע דבר השם, וזה השלמות שלו, שהוא כלי מוכן לכבודו יתברך שמו. וכפי ההכנה שלו לשמוע מצוות הבורא, זה השלמות, ובזה זוכה לקבל הברכות. לכן בשבת כתוב, ויברך אותו יום השביעי, כי בכל מעשה בראשית הייתה איזו בריאה. וכשנגמר כל הבריאה, אז האדם מוכן לקבל מצוות השם, זה השבת. וכן נאמר, היום אם בקולו תשמעו, היינו שבת שנקראת היום, לכן כל מלאכות בו בטלות. בשבת יעשה כולו תורה, והתורה ניתנת בשבת, שהוא היום שמוכן האדם לשמוע ולקבל דברי תורה, לכן בו הברכה. וקודם אחת שהקדימו בני ישראל נעשה לנשמע, הם מוכנים לקבל הברכה גם בבחינת המעשה. ואתה הכל רק בכוח השמיעה, לכן כתיב אשר תשמעו. טוב, אני לא נכנס לזה לעומק, כי כבר דיברתי הרבה בהיבט הזה, רק נקודה אחת, השפת אמת מתחיל בזה שחז"ל אומרים על אדם שחירש מישהו, שם מדובר על אדם שחירש עבד כנעני של חברו, לא משנה, חירשו נותן לו דמי כולו. כלומר, אם אנחנו רוצים להעריך את ערכו, שם זה הכלכלי של אדם שלא שומע, אז אנחנו אומרים,
זה כמו להרוג אותו. למה זה כמו להרוג אותו? כי אתה לוקח ממנו את הכוח הכי משמעותי לקיומו הרוחני, הערכי של האדם. כשאני מסוגל לשמוע, אני מסוגל להיפתח לכל שהוא מחוץ לספקטרום שלי, לכל אלוקי, לכל רוחני, למקום הרבה יותר גבוה. אני לא שלם בהגדרה, בעצם היותי האדם, ותחסרו מעט מאלוקים, תמיד אדם הוא מחיסרון, אני לא שלם. אבל אם אני שומע לקדוש ברוך הוא, שומע לכל הזה, אני נפתח למשהו שהוא כן שלם. ואז אני זוכה למקום הרבה יותר גדול, הרבה יותר מלא. אבל אם אני מאבד את היכולת לשמוע, איבדתי פה דבר מאוד גדול. דיברתי השבוע ב-10 בבית מדרש בכפר סבא, על השאלה מה יותר גרוע, להיות עיוור או להיות חירש. שמצד אחד כתוב שחרשו נותן לו דמי כולו. מצד שני, העיוור חשוב כמת. אבל זה לא אותו דבר. כי כשאומרים העיוור חשוב כמת, רש"י מסביר לפי שבטל ממנו יצר הרע. כלומר, איבד את הקשר עם העולם החושני. אתה לא רואה את המציאות הפיזית. אין לך אתגר של יצר הרע נורא חזק בחיים. זה חיסרון, כי החיים שלנו צריכים את המאבק הזה ואת האתגר הזה, וזה חשוב. אבל השומע הוא מאבד מפגש עם הצד הפנימי של המציאות, עם הצד היותר עמוק של המציאות. דיברתי את זה דווקא בהקשר חיובי, שברוך השם, בעולם שלנו עוד לא זכינו לזה שאנשים עיוורים יכולים לראות, אבל היום אנשים חרשים יכולים לשמוע, יש שתל כזה שמאפשר לאנשים חרשים לשמוע, אז הקדוש ברוך הוא דואג שקודם כל את הדבר הכי קריטי, אנחנו נקבל אחר כך, בעזרת השם גם העיוורים פקחו עיניהם, הכל יסתדר, קצת סבלנות. טוב, אם מישהו מוסיף בשמחה, והשפת אמת מוסיף, שיום השבת זה יום השמיעה. כי מתי אתה שומע? כשאתה לא עסוק בלעשות, אז אתה שומע. קשה מאוד להיות עסוק ביצירה, בפעולה וגם לשמוע. אבל כאשר אדם בטל ממלאכה, עכשיו הוא נפתח להקשבה. לכן בשבת גם הקשבה בתוך המשפחה, ודאי הקשבה לדבר השם, לימוד תורה, אנחנו בשבת אחד הדברים שאנחנו עושים זה ללכת לשמוע קריאת התורה. אני עכשיו רוצה לשמוע את הקול הזה, בסדר, זה המקום הזה. טוב, נשמח לשמוע את הקול שלכם. אגב, נשמח גם לראות את המראות שלכם, שומעים את המראות, רואים את הקולות כזה, אז מי שיכול להיות פה גלוי, זה יהיה ממש נחמד. כן. טוב, שתיקה מפחידה. ישר כוח בינתיים על מה שהיה עכשיו. אתה יודע, המנהג זה שכשאמרו למישהו שכוח, שכוח, הכוונה, יאללה, סיימת, סיימת. כן, אז אמרתי בינתיים בגלל זה. גיסי סיפר, אני חושב שסיפרתי לכם, גיסי סיפר שכשהוא הגיע, הוא הגיע לגור, נדמה זה היה בכפר סבא, הוא הגיע לגור בכפר סבא, אז בערב שבת הראשונה שהוא היה, אז אמרו לו, תגיד דבר תורה. אז הוא דרש, אמר דבר תורה. סיים את הדבר תורה, אמרו לו, שקויח, שקויח, כזה. הוא אמר, אני לא ידעתי אם השקויח הזה זה טוב, או השקויח הזה זה רע. אחר כך, אחריו, הגיע שליח ציבור, שלכל הדעות, בינו לבין המוזיקה, אין שום קשר. היה קטסטרופה. סיים את השליחות ציבור שלו, וכל הציבור אמר לו, שקויח, שקויח. אז גיסי אמר לי, עכשיו הבנתי מה שווה השקויח שלי. טוב, תף רש נונת. בפסוק, אם אפשר להעלות איזה טיפה, מי ששולט פה לקונטרולים. בפסוק, הענק תעניק לו. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. בסדר? התורה מחברת בין המצווה להעניק מתנות לעבד העברי בשעה שהוא משתחרר, לבין זה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותך כשהיית עבד ממצרים. בפשט, זה אומר, אתה יודע מה זה להיות עבד, ואתה יודע את המחיר של זה, ואתה גם יודע כמה קשה להפוך להיות מעבד לבן חורין.
פתאום האחריות עליך, פתאום אתה צריך להוכיח את עצמך מחדש, להתחיל מההתחלה. היית בזה. אתה יודע כמה סיוט היה המסע במדבר, מעבד לבן חורין, אתה יודע את זה. אז תנהג בו, תוקיר לו טובה ותעזור לו להשתקם, תעזור לו להיות בן חורין. זה הפשט, הצורה הפשטית. גם זה למדנו השבוע, שרשי אומר שהענק זה מלשון ענק, שרשרת לצוואר. שיראו כולם, זה גם מלשון הענקה, תענוד לו את זה. שיראו כולם שאתה מעריך אותו, שאתה נותן לו צידה לדרך, שיש פה משהו. אומר השפת אמת, איתה במדרשים, ומה רשעים שנמכרו בגנבתם, אמר הקדוש ברוך הוא, הענק תעניק. צדיקים שעושים רצונו של מקום על אחת כמה וכמה, שישרה להם הקדוש ברוך הוא שכר טוב. כי זאת משפט התורה, כאשר משלים עבודתו, צריכים להעניקו. מכל שכן, כשמשלים האדם, שליחותו בעולם הזה, יש לו הענקה. אני יוצא רגע. אומר השפת אמת, תראה מה זה. יש פה בן אדם שסרח, הוא נמכר בגנבתו, כלומר הוא גנב. העבריין הזה נמכר כי הוא לא היה בסדר. ריצה את עונשו בזה שהוא היה עבד אצלך, עכשיו אתה אומר לו, עשית, השלמת את הזה, קבל מתנה. אנחנו לא מקפחים שכר הכל בריאה, התגלגלת לזה שלא בטובתך, היית לא בסדר. אבל אם לקחת אחריות ועבדת, אנחנו מוכרים לך טובה. קל אחת כמה וכמה, בן אדם שעושה טוב בחיים וכו'. זה משפט התורה, כלומר, זו אמירה מוסרית וערכית. סיימת את מעשיך, עשית את השליחות שלך, או אתה ראוי להענקה. ויש פלוגתא בגמרא. אחד אמר, אם נתברך הבית בגללו, מעניקים לו. אחד אמר, אפילו לא נתברך. מחלוקת. מה קורה עם העבד הזה מאז שבא לבית שלי? שום דבר טוב לא קרה. רק בעיות. בשורת הרווח, כמו שאומרים כלכלנים, בשורת הרווח לא התקדמנו עוד צעד אחד, אולי אפילו הידרדרנו. לא הרווחתי מהנוכחות שלו שש שנים בבית, כלום. יש שיטה שאומרת, אז מה? לא הרווחת, לא הרווחת, זה המזל שלך. אבל הוא היה, תן לו, תעניק לו. ושיטה בגמרא שאומרת, אם לא באה ברכה בגללו, אני לא מעניק לו. ומסתם, אומר השפת אמת, הם שני מיני הענקה, למי שנתברך ולמי שלא נתברך. אף על פי כן כל אדם עושה שליחות הבורא יתברך שמו בעולם. כלומר, אומר השפת אמת, אלו ואלו דברי אלוקים חיים במובן הזה, שברור שאתה תעניק לכל עבד, בין אם התברכת, בין אם לא התברכת. אז מה זה מי שאומר שאם לא התברכת, אז לא? אז לא, הענק תעניק. הענק תעניק מדבר על לתת בלי גבול, מהשפע, מהכי טוב, מהזה. בכל מקרה תיתן, גם אם לא התברכת. יש נתינה של מי שהתברכת בגללו, זה שפע. יש נתינה של מי שהוא היה פה ולא התברכת, תיתן לו משהו. לא, אז לא שפע, אבל תן לו משהו. אני לא יודע אם זה הלכתי מה שאומר השפת אמת, או שזה ערכי מוסרי. והגם כי היגיעה בעולם הזה השפל, באה על ידי חטא אדם הראשון, רגע, דילגתי נכון, לא, על ידי חטא אדם, חטא הראשון, מקום אדם הראשון היה בגן עדן, ומכל מקום, הרי אפילו מי שנמכר בגנבתו יש לו הענקה. כלומר, אומר השפת אמת, שים לב, כל העולם שלנו, כל העולם שלנו הוא כולו כי פספסנו. האדם הראשון חטא. כל השליחות שלנו בעולם באה בעקבות פספוס, באה בעקבות מישהו שלא היה בסדר. אוקיי, אז אחרי שזה קרה, אנחנו רואים להענקה, בתוך התסבכות, בתוך החטא, בתוך העולם הזה. ההענקה בתוך המציאות של העולם שלנו היא מוגבלת. כביכול, לא הבאנו שפע לקדוש ברוך הוא, לא אכלנו מעץ החיים, אכלנו מעץ הדעת, נפלנו. אבל יש ההענקה, מגיעה לך מתנה גם בתוך העולם הזה. אבל, והנה שבת הוא מעין עולם הבא,
לכן יש בו בחינת הענקה לבני ישראל ובחינת נשמה יתרה לכל אחד כפי עבודתו במה המעשה. וכמו שזכו בני ישראל אחר העבודה במצרים לקבל התורה שהיא גם כן הענקה, כמו כן בכל גלות, אגם שבא לידי חטאים לכל מקום דין הענקה להם. אומר השפת אמת, כך בחשבון את הדבר הבא. למדנו מהפרשה הזאת שכל התרסקות מוסרית שבאה אחרי המאמץ והעבודה, המאמץ והעבודה זה לא לשווא, והאדם זוכה לשפע של הענקה בעקבות הדבר הזה. זה נכון על עצם הגעתנו לעולם הזה במקום גן עדן, זה נכון על יציאתנו לכל הגלויות מחמת החטאים, שום דבר לא הולך רקם, שום נפילה לא הולכת סתם, הכל בסופו של דבר מזכה אותך בשפע, בהענקה, בכל הדבר הזה. בשבת זה מדרגה שהיא כמו עבד שיוצא לחופשי. שש שנים תעבוד ובשביל יצא לחופשי. אותו דבר פה. שישה ימי מעשה. בשבת אתה זוכה להענקה. איך נראית ההענקה הזאת? נשמה יתרה. מדרגה יותר גבוהה, מתנה, מקום רוחני יותר עמוק. וגם, כמו שלמנו פעם, יכולת לפגוש את כל עולם החומר ממקום יותר עמוק. גם הדבר הזה. טוב, יש פה, אני אגיד מה אני רוצה להדגיש פה. הרבה פעמים, לשאלתך, עדי נעמי, איך יודעים אם משלים שליחותו בעולם הזה? לא יודעים. לא יודעים, אבל אדם מרגיש, אם הוא במסלול, אם הוא בהתקדמות, אם הוא בתנועה, משלים לא יודעים. אנחנו אומרים שכשאדם לא פה, משמע אם אדם לא פה לפני חלילה, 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 בכלל בגיל צעיר, אז הקדוש ברוך הוא החליט שהוא היה צריך להשלים משהו בכלל ממקום אחר, ואז ודאי ישלים. אם אדם לא פה אחרי גיל 20 עד גיל 120, אנחנו לא יודעים חשבונות, אבל אדם לב יודע מרת נפשו, אדם יודע על עצמו קצת, מעט, איזה ברכה הוא מביא, איזו התקדמות הוא מביא, קצת אדם יודע על עצמו, אני חושב. אמיר, לגבי מה שאמרת, אם משלים אז הוא מת, אף על פי שככה נהוג לומר, אני הדגשתי אחרת עכשיו בכוונה, כי אני לא חושב שזה נכון. אני אהיה חריף רגע. למרות שאני סותר את עצמי כבר במחשבה. רציתי להגיד, גם היטלר מת. אז, עכשיו בתוך המחשבה אמרתי איתם, את משימת הרשעות שהקדוש ברוך הוא נתן לו בעולם, הוא השלים. בסדר? לשמחתנו הוא לא השלים עד הסוף, כי הקדוש ברוך הוא לא נתן לו את המשימה עד הסוף. אז מבחינת מה שנקרא חשבונות שמיים, מה שאתה אומר זה נכון. אבל מבחינת מה שהשפת אמת דיבר, במובן של האם תיקנת, האם התקדמת, האם עשית, זה לא עד הסוף. זה לא עד הסוף הדבר הזה. איך זה קשור לזכירת העבדות במצרים? זה קשור לזה שגם למצרים הגענו בין השאר בגלל הסתבכות. מצד אחד הגענו, כי הקדוש ברוך הוא אמר, בברית בין הבתרים שנגיע. מצד שני, התגלגלנו לשם לא בטוב. ויבא יוסף דיבתם רעה, לא יכלו אחד לברו לשלום, מוכרים אותו לבור. אנחנו מתגלגלים דרך מקומות מסובכים. לעבד נמכר יוסף, כתוב בזוהר, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, דה הוא יוסף, שנאמר לעבד נמכר יוסף. כלומר, זה הכל, הכל, הכל הסיפור של יוסף. עכשיו, יוסף נמכר בצורה מאוד בעייתית, מכל הכיוונים. ואנחנו למדים שאחרי שירדנו למצרים מתוך ההסתבכות הזאת, יצאנו עם שפע. הקדוש ברוך הוא עשה לנו הענק תעני, הענקה הראשונה מהשפע של המצרים, שישאלו איש מהם ראהו, אישה מהם ראותה, כלי כסף, פי זהב ושמלות, והענקה שנייה הייתה על ביזת הים, אחרי קריאת ים סוף שם. אחרי שהמצרים טבעו בים, קיבלנו את ביזת הים, אז הקדוש ברוך הוא עשה לנו הענק תעני. לימד אותנו שכשאתה מתרסק ואתה קם, אתה מרוויח איזה מתנה, למרות שההתרסקות הייתה גם באחריותך. טוב,
ממשיכים. עוד על הפסוק הראשון, ראה אנוכי, כן, כמו שאמיר מוסיף פה, מקום שבא לתשובה עומדים וכו'. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. עכשיו השפת אמת רוצה להדגיש את המילה היום. למה היום? ואני אוסיף, למה בחרתי ללמוד את השפת אמת הזה היום? שנייה לפני ראש חודש אלול, בסדר? שברכנו עליו הרי כבר בשבת שעברה. הנה, אני עושה תיקון. אז למה היום? אני חושב שהשפת אמת הזה הוא מפתח לחודש אלול, והוא מפתח לתשובה בחיי האדם. אז הנה, קצר, אבל מפתחות איכותיות מאוד. אחר כך תשכפלו את המפתחות, תעבירו את זה להרבה אנשים. פירוש, שהבחירה ביד האדם לבחור טוב או רע. ואמר אדוני אבי זקני מורי ורבי זל, שעל זה מברכים ונותן לסכבי בינה, אבחין בין יום ובלילה. ונראה, פירוש היום, שיש בכל יום בחירה חדשה. כי אחר שחוטא האדם מסתלק את הבחירה מהאדם, כמו שכתבו זל הרשעים ברשות ליבם. מכל מקום הקדוש ברוך הוא מחדש בכל יום מעשה בראשית, ונותן בחירה חדשה לאדם בכל יום, שיוכל להיות טוב מחדש. כמו שכתוב, לא ייכשל בה ביום שובו. אומר השפת אמת, אחת הבעיות שלנו עם עולם התשובה, זה ההתמכרות שקורית עם החץ. אני עשיתי את זה אתמול, ועשיתי את זה שלשום, ועשיתי את זה יום לפני, ועשיתי את זה, ואני כבר מכור לחץ, אני כבר לא רואה את עצמי בלי זה, אני כבר לא חושב שאני יכול בלי זה, ואני בחוויה שאני תקוע, אני במעגל סגור, אני לא יכול לצאת מהדבר הזה. יותר מזה, עבירה גוררת עבירה, זה לופ. כשאני הסתבכתי בתוך העבירה, אז נכנסו בי כוחות טומאה, אז אני הידרדרתי, אני התגשמתי יותר, אני ירדתי יותר, עכשיו אני עוד יותר נמצא במציאות של חץ. מה הסיכוי לקום אחרי חץ? מה הסיכוי לקום אחרי חץ כפול, משולש, מרובע, פי 10, פי 100, מה הסיכוי? אומר השפת אמת, הסיכוי מתחיל בהבנה שהקדוש ברוך הוא מחדש אותך באופן אישי בכל יום. אתם יודעים, הרבה פעמים אנחנו מרגישים את זה על עצמנו וגם אומרים את זה. הרבה פעמים בן אדם אומר, יאללה, היום הזה חייב להיגמר, היום הזה חייב להיגמר, אני הולך לישון, מחר יום חדש. מה זה? זה אומר שיש לי איזה אמון שביום החדש יקרה משהו שלא קרה ביום הזה ולא קרה אתמול. באמת, אגב, בעל תשובה אמיתי צריך להגיד לעצמו, אני אפילו לא צריך ללכת לישון. הרגע הזה יכול להיות התחדשות. אבל אני לקחתי את הדוגמה הזאת כדי להבין שהיום הזה, הרגע הזה, השנייה הזאת, היא חדשה, הקדוש ברוך הוא ברא אותה מחדש. היא לא אנרציה של אתמול, והיא לא אנרציה אפילו של השנייה הקודמת. למרות שהחוויה שלנו שזה אנרציה, זה שקר. ועל זה אומר, כן, החידושי הערים, הזקנו של השפת אמת, אומר, הנותן לסכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. החוויה של רוב בני האדם כשהם חוטאים, זה לילה. הכל חשוך, הכל אבוד, הכל דפוק. מה, איך אפשר לקום מהדבר הזה? זה לילה. אבל תרנגול יודע להבחין בין יום ובין לילה. מתי יום? היום, אם בקולו תשמעו. ראה אנוכי נותן לפניכם, היום. היום. כל יום יהיו ביניך כחדשים. אם אתה מסוגל לתת אמון, אז היום הזה הוא משהו חדש. הוא באמת התחלה חדשה. וזה, אגב, פעם גם את זה הזכרנו, שזה מה שאנחנו אומרים במודה אני. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, פסיק, רבה אמונתך. מה זה רבה אמונתך? פירושך, האמון שלי בך, הקדוש ברוך הוא עצום. פירוש שני, האמון שלך בי הוא עצום,
עובדה שהחזרת לי את הנשמה בבוקר, אתה מאמין בי, למרות ששנינו יודעים מה עשיתי אתמול. פירוש שלישי, על גבי הפירוש השני, רבה אמונתך, אמונה זה גם פיקדון, פיקדון, שנותן לבעל אמון, בכלל בגמרא במשנה כל הזמן נתן באמונה זה פיקדון. רבה אמונתך, אתה מפקיד בי עוד פעם את הנשמה שלי, אבל היא רבה. כלומר, אתה לא מחזיר לי את מה שהיה אתמול, הרי מה שהיה אתמול לא הצלחתי לעמוד באתגר. אתה מחזיר לי עם תוספת כל יום. כל יום קצת תוספת. אני לא האדם של אתמול, אני אדם משודרג. חדשים לבקרים, רבה אמונתך. האמון שלך בי מתווסף. למה? מה יש לך להאמין בי היום? אם אני אותו חומר גלם של אתמול, ואתמול הסתבכתי. תשובה אחת, יגיד לנו השפת אמת שאיתו פתחנו היום, כי אתה בעצם טוב וההסתבכות היא חיצונית. תשובה שנייה, מה שאנחנו לומדים עכשיו, שמה שהיה אתמול, זה היה עם הנשמה של אתמול, אבל בבוקר הזה אתה קיבלת תוספת קטנה. בשבת אתה מקבל תוספת אולטרה, בכלל אין מה לדבר. אבל תוספת קטנה, כל יום, כל יום, כל יום. אם אדם חי באמון הזה ובהכרה הזאת, באמת אין מעצור בפני התשובה. רוב המעצורים בפני התשובה, ושינויים בחיים, והתקדמות בחיים. הרוב זה בא מהפסיכולוגיה שלנו, שתוקעת אותנו לחשוב שאני לא יכול להיות משהו אחר. ואם אדם מאמין בזה, השמיים הם הגבול, באמת השמיים הם הגבול. צריך לזכות לזה. אז קחו את המפתח הזה, תשכפלו אותו, תעיפו אותו לכל עבר, תעזרו להרבה אנשים. מי מוסיף לנו רבותינו? רבותינו ורבתותינו. איך מה שאמרתם משתלב עם הרב דסלר, שנקודת הבחירה זזה כל הזמן, זה אומר שאנחנו יש בחירה חדשה, אבל אנחנו בעמדה נחותה, לעומת אתמול. זה אולי עמדת נחותה בתוך המציאות של עבירה גוררת עבירה. אבל מבחינת עולם הסוד של הנשמה שנטעה בי ביום הזה, יש לי כוח יותר גדול. ואולי זה אפילו משלים את הרב דסלר. כי מעשית אני במקום יותר נחות. ובדיוק בגלל זה הקדוש ברוך הוא נותן לי מקום יותר גבוה שאני אוכל לצאת ממנו. אז יכול להיות שזה פשוט זה ביחד עם זה. אני יודעתי. בוקר טוב. מצרפות לי כל מיני מחשבות, אני לא ידעתי ששבת זה נקרא היום, זה שמעתי רק היום, אז אני חושב מה שאמרנו שכאילו שהכל תלוי במעשים, והיום אם בקולו תשמעו, אז בעצם אנחנו מצפים לזה סוג של גאולה לעולם הבא, ומצטרפי לביתה החישנה, כלומר, שתעשו בעזרת השם באחישנה וגאולה תבוא מהר, אבל יש לך גם את היום של ביתה, שיש את הגאולה שמגיעה ביתה כל שבוע, יש את המעין עולם הבא, אז יש לך איזושהי גאולה קטנה כזאת שהיא ביתה זה קבוע, בלי קשר למעשים שלך, ויש את הגאולה הגדולה יותר שזה תלוי במעשים. זה אפילו קצת מדהד לי את הענק תעניק, שיש את הענקה כאילו בסיסית כזאת שאם לא עשית אז כאילו תקבל משהו, ויש את הענקה מעבר שגם זה איכשהו ככה כל הנושאים התחברו לי. זה מקסים, רגע, אני עוצר אותך, הנקודה הראשונה שאמרת, אני כמעט בוודאות זוכר שהשם ישמואל אומר ממש כדבריך, שכל שבת זה בחינת ביתה. אני כמעט בטוח שזה שם ישמואל, אפשר לחפש את זה, אני פה בלי שום דבר, אני אדבר איתכם מהצפון. אבל אפשר למצוא, אני כמעט ב-100%, כמעט בטוח שזה שם ישמואל. הייתי שמח להגיד בשמו, אם לא הייתי בור, לא ידעתי ש... לא, בסדר, להפך, אני זכית להגיד. אתה יודע, אומרים, יש בדיחה, אומרים, מה ההבדל בין ראש ישיבה לדיין? זו בדיחה שמספרים בבתי מדרש לדיינות. מה ההבדל בין ראש ישיבה לדיין? אומרים, דיין, או נתחיל בראש ישיבה, ראש ישיבה, לא, נתחיל בדיין. דיין אומר איזה חידוש, מיד הוא רץ לספרים לראות שמישהו כבר אמר את זה. אם לא אמר את זה, מה זה שווה? ראש ישיבה אומר חידוש, מיד הוא רץ לספרים לראות שאף אחד לא אמר את זה.
שזה יהיה החידוש שלו. זה בדיחות של דיינים על ראשי ישיבות. בסדר? אז את רבה, אז זכית להיות דיין. דיינו. זה טוב, זה טוב שהשם ישמואל אמר את זה, זה מעולה. מה שאתה אומר בענק תעניק, אז לפי זה מה יוצא? שהענק זה הביתה, ותעניק זה החישן, נכון? לפי החשבון שאמרת, אם הבנתי אותך נכון. ככה זה יוצא גם, כן. יפה. עוד, קטעתי אותך, עוד רצית להגיד? לא, סתם, אם אנחנו כבר בתנחתה קומית, אז מכירים את אלה שאומרים שצריכים להקשיב ככה ורק עושים ככה כן כן עם הראש ולא עושים, לא באמת מקשיבים, אז תורם צבא לא תעשו כן להשם אלוהיכם. יפה, יפה. שברת אותי, כי אני בונה פה על כל אלה שכלואים, אני בונה על הכן עם הראש, עכשיו אתה הכנסת אותי פה ללחץ. לא, פה זה הכל אמיתי לגמרי, זה לא. יישר כוח. הכל אמיתי. הכל יישר כוח אמיתי. אני מהנהן. טוב, תראה, עכשיו את זה. איך אומרים, תמיד בבדיחות כולם מרוכזים. כן, זה טוב. לכן רבה אבא פתח במילתא דבדיחותא, הוא אמר, נתפוס אותם בהתחלה, יחזיקו אחר כך בהמשך. דברים רבה, דלת א', הלכה. אדם מישראל, מהו שיהיה מותר לו לקרוא את התוכחות בקריאות הרבה? כך שנו חכמים, אין מפסיקים בכללות, אלא אחד קורא את כולם. בסדר, יש עולה לתורה אחד, שקבל כל הכללות. למדונו רבותינו, למה אין מפסיקים בכללות? למה אתה נותן לבן אדם אחד את כל הערימה? אגב, בהרבה קהילות המנהג, זה שמעלים את רב הקהילה לכללות. בסדר. למה? יש מנהג שאני מוכה עליו, שנותנים לה קורא בתורה לכללות. לא מעלים בכלל, נכון, זה עוד מנהג. כן, לא, אני חושב, לא, ואז אני אומר, אוקיי, אין בעיה, אז גם את עשרת הדיברות אתם לקורא בתורה. לא, אבל בעשרת הדיברות מעלים את הרב, בכללות מעלים את הקורא בתורה. אבל צריך להיות מאוזן, או הכל הקורא בתורה או הכל הרב. כן. טוב, אז למה קורא אחד? אמר רבי חייא בר גמדא, לפי שכתוב מוסר השם בני אל תמאס ואל תקוץ בתוכחתו. אל תעש את התוכחות קוצין קוצין, אלא אחד קורא את כולם. זה הסבר לא ממש מובן. שכאילו דורש, אל תקוץ, אל תעשה קוצים קוצים. לכאורה, אם אני לא קץ בזה, אני צריך לפנק עוד כמה שיזכו גם בכללות. לא ממש ברור, עוד מעט נראה. דבר אחר, למה אין מפסיקים בכללות, אמר רבי יהושע דה סכנין בשם רבי לוי, קודם כל ללמדכם, שבסכנין גרו יהודים, ורבי יהושע היה גר בסכנין. בסדר? זה לא מה שהיום. אמר הקדוש ברוך הוא, אני כתבתי על כבודי עמו אנוכי בצרה. אין שורת הדין שיהיו בניי מתקללים, ואני מתברך. כיצד, אם יקראו את התוכחות קריאות הרבה, אין קרוי וקרוי שאין מברך בית פעמים לפניה ולאחריה, אלא אחד קורא את כולם. זה מדהים מה שכתוב פה. אומר רבי יהושע, כביכול, אם יהיו הרבה עולים לכללות, אז כל אחד אומר, ברכו את השם המבורך, ברכו את השם המבורך. הקדוש ברוך הוא אומר, הרי מה זה להתברך? להתברך הכוונה שאתה עוד יותר מופיע עכשיו בעולם, עוד יותר מתגלה, יש שפע, יש עלייה, יש זה. אבל עכשיו יש כללות. אני עכשיו לא מתברך. אני עכשיו נשבר איתם, כואב לי איתם. יכול להיות שהם יתקללו ואני אתברך? אז אחד, ברכה אחת. הברכה אחת באה מההבנה של אל תקוץ בברכות, בכללות. תבין שגם משם, בסופו של דבר צומח משהו, כמו שראינו קודם עם העבד העברי וכו'. אומר השפת אמת, ביאור העניין ואל תקוץ בתוכחתו, היא מידת השתוות. שמשבחים מאוד מידה זו, ואיינו לקבל כל המאורעות בשווה. כי אם אין האדם משתנה בפוגעו במידת הדין,
אין לה קיום לכללה, וחולפת ועוברת ממנו. החס וחלילה, אם האדם מתפעל יותר מדי, בזה נוסף קיום וחיזוק לרע. וזה שאמר, אין מפסיקים שלא יפסיק מדבקות וביטחון שיש לו בקדוש ברוך הוא, אף שיעבור עליו מה שיעבור. כלומר, מצד אחד, אנחנו צריכים, כשיש כללות, לנסות להבין מה זה אומר, ולמה זה פוגש אותי, ואיך אני צומח מהמקום הזה, ואיך אני מתקן, מצד אחד. מצד שני, אומר השפת אמת, אל תשתהה בכללות יותר מדי. אל תיתן להם נוכחות בתוך העולם שלך יותר מדי. יש כללות, אבל אל תנפח אותם. יש מנהג בכללות שקוראים אותם בשקט. אז יש אנשים מבינים למה קוראים בשקט, נגד עין הרע כזה, אתה מקלל בכל זה. אבל לפי השפת אמת, אל תתעכב על זה. אל תעלה עוד אחד לתורה ועוד אחד ועוד אחד, ותעשה את הכללות עכשיו עניין גדול, ואל תקרא בכל מדי, אל תיתן איזה מקום יותר מדי גדול בעולם שלך. יש כללות, אבל עד כמה שניתן בשוויון נפש, במידת ההשתוות ולהתקדם קדימה. אנחנו מכירים את זה מהחיים גם שלנו, שיש מצבים ש... אדם הוא, הוא בהתמודדות, הוא באתגר, הוא באיזשהו קושי. ליוויתי לא מזמן איזשהו זוג, שבאיזשהו אולטרסאונד בבדיקת הריון, אמרו להם שם שיש איזה משהו, וזה יכול להיות מכלום עד קטסטרופה. אמרו להם כל האפשרויות, מכלום עד קטסטרופה. ושאלו, אז מה אפשר לעשות עם זה? אמרו, אין לדעת, בשלב הזה אין לדעת. נדע ממש לקראת הלידה. טוב? עכשיו, מה עשו להם? מצד אחד עשו שהם הרבה יותר התפללו, והשתדלו וקיבלו דברים. מצד שני, כלומר, אופציה שנייה מה עשו להם, שעכשיו הם נכנסים לסטרס, בלחץ, בדיכאון, בחרדות, במתח, בהכל. ובאמת שם שני בני הזוג, כל אחד משך לכיוון אחר. זה מעניין, כי זה כאילו הפוך ממה שאולי היינו מצפים בסיטואציה כזאת. האישה, היא אמרה, בסדר, אין לנו מה לעשות עם זה, הלאה, בדיל ויעבור, אני זהו. תפללת, מתקדמת, לא אכפת לי, ממשיכה, הכל בסדר. הגבר זה שבר אותו, הוא נכנס לסרטים והוא נכנס למקום כזה קשה. בא שפת אמת פה ואומר, תראה, לכללות יש תפקיד, יש להם מקום. אל תיתן להם יותר מדי מקום. אל תהפוך את זה לסיפור חייך, למה שמגדיר את העולם. כי אז זה מגיע למקום שזה לא עושה את הברכה שלו, זה עושה זה כבר מסוכן מאוד מאוד. זה מעין מה שלמדנו, זה לא בדיוק, אבל מעין מה שלמדנו פעם במדרש, שמרים אומרת לפרעו, סליחה, מרים אומרת לאמרם, ואומרת לו, פרעו רשע, גזרתו ספק מתקיימת, ספק אין מתקיימת, אתה צדיק, גזרתך ודאי מתקיימת. אנחנו למדנו את זה בהיבט הזה, שהגזרות של הרשעים לא מתקיימות אם הצדיקים לא מצדיקים אותם, לא מקבלים את זה. במובן הרוחני. אבל פה הוא בעצם בא ואומר, השאלה מה הצדיק עושה עם הכללה? האם אתה עכשיו מאמין בזה, ואז אתה מגרש את אשתך כדי לא להביא ילדים לעולם, ואז אתה זה? או האם אתה בעבר, הבנתי, עכשיו אני ממשיך לחיות. זה משנה תמונה. אני זוכר 17 שנים אחורה בגוש קטיף. ממש היו משפחות, שברגע שנגזרה הגזרה הזאת, ממש נכנסו לעמדת הנפש המקוללת הזאת, והיו משפחות שעוד ביום האחרון השקו עם את הדשא. מה, אתה משקה את הדשא, מה, אתה אהבה, אתה לא מבין שהדשא אחר כך הופך להיות דשא בקייטנות חמאס? אני מבין. אבל אני בוחר עכשיו לא להיכנס לזה, לחיות, יש לי עכשיו יום לעשות, אני משקה בו את הדשא. דשא של ארץ ישראל, מה יקרה אחר כך, יהיה טוב. היה גם פרויקט בזמנו של הרב חנן פורת, נדמה לי, יזם אותו, מאמין וזורע. נכון.
בדיוק זה. טוב, רבותינו, הרחתי לכם הרבה, אז את ה... יש פה רק סיפור על, על השפת אמת, מסיפורים על פרקי אבות, שמסופר, יש פה סיפור אחד על השפת אמת, שכתוב במשנה על מי שאוהב את התוכחות, שסיפור שפעם הסבא שלו, החידושי הערים, גער בו שהוא הגיע מאוחר לבית המדרש, וזה באמת היה מוצדק, כי הוא למד כל הלילה והתפלל ותיקין והלך לישון עוד קצת. אז חבר של השפת אמת אומר לו, למה שתקת? למה לא אמרת לו שבאמת למדת? הוא אומר, אני לא רוצה להפסיד את הוכחה של סבא שלי. וואו. והקשר וואו. אחר, אבל... וואו, איזה יופי של סיפור, וואו. וואו. מדהים. מדהים. זה מה שמעלים תלמידי חכמים בכללות, כי הם לא מוכנים להפסיד את התוכחה. יפה מאוד, נפלא. טוב, רבותינו, כן, כן, סליחה. רק לגבי, שאני קראתי את השאלה למה לא מפסיקים בכללות, זה הזכיר לי מה שאומרים בגולני, לא עוצרים באמצע עלייה. אין לך כוח, אם אתה עוצר, אתה לא יכול, לא תצליח להתניע, להתחיל לעלות עוד פעם, זה קשה. כשאנחנו עולים לתורה, בדרך כלל שמקובל, לא מתחילים בקללות, תמיד מתחילים באיזה ברכה, ומי שם עוברים, לא מתחילים ישר בזה. אז אם הגעת עם התנופה של זה, אז אתה יכול עם התנופה כבר להמשיך עם האנרציה. אבל זה כמו שעדיף להרים את החמור לפני שהוא נופל, כשהוא עוד הולך אתה יכול... אז בשביל זה לא כדאי לעצור באמצע. יפה, אהבתי. אני חשבתי לא מפסיקים אהבה באמצע, אתה אומר גם לא מפסיקים כללה באמצע, יפה, יפה. טוב, רבותינו, שבת שלום ומבורך, כל טוב. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום, שבת שלום.